שלום לכולם. ביום המיוחד הזה, בשנה יוצאת הדופן הזו, ולא בהכרח לטובה, אני פסיכותרפיסטית, מומחית לטיפול בטראומה. העם שלנו, המדינה שלנו מתורגרת מאוד, ואני מביאה היום לכם מתנה, מדיטציה שתנסה להביא ליותר איזון וויסות. כמה סימבולי ביום הזיכרון שמתחלף ליום העצמאות כל שנה. זה יום רגעים קשים שאמורים להתחלף בשמחה גדולה. אבל דווקא השנה נראה שהמעבר עוד יותר לא מובן מאליו, כי כולנו ספגנו בצורה כזו או אחרת מכאובים, אובדנים, שינויים גדולים באורח החיים שלנו. והייתי רוצה ככה ביחד לתרגל היום מדיטציה קצרה שתאפשר לנו לנוע בין המקום של הכוחות, דווקא של השמחה, נתחיל מהסוף להתחלה, אל עבר העיכול והעיבוד של הכאב, שאצל כל אחד הוא בא לידי ביטוי, כל אחת באופן קצת אחר, ציבורי, אבל גם מאוד פרטי. ושנחזור אחרי זה שוב להרגיש קצת שמחה, שלווה ורוגע. אז בואו נעצום עיניים, קח כמה נשימות עמוקות. נרגיש את הקרקע תחת כפות הרגליים שלנו. אם אנחנו יושבים על כיסא, נרגיש את המשענת, את הגב נתמך. וננשום רגע ממש לתוך היכולת שלנו להרפות. להרפות אל האדמה שמחזיקה אותנו כאן בארץ הזו. עכשיו אני מזמינה אתכם להתמקד באיזו תחושה של נעימות שיש לנו בגוף. בואו ננשום ונרגיש. אולי שלווה, אולי שמחה. זה יכול להיות משהו מאוד יומיומי ופשוט של ילד שנמצא בחברתנו, של שמיים כחולים שנפתחים כל בוקר מחדש, של ציפורים שלמרות הכל ממשיכות כאן לצייץ. איך זה מרגיש שאנחנו יכולים לרגע להיות עם השקט, עם התקווה. היא מזכירה לנו לנשום, להכניס אוויר אל התחושה המרוממת והנעימה, וגם אם זה לא ממש מרומם, זה רק טיפה אנחת רווחה, גם עם זה אפשר להיות. כמה רגעים. נזמין את עצמנו לעבור ברכות גם לרגש שמלווה את התקופה הזו, שאולי הוא יותר כבד ופחות נעים. איך זה מרגיש לנו כשאנחנו נזכרים באדם אהוב שאיננו, או בכל האירועים של התקופה האחרונה, איזה רגע שהיה לנו קשה במיוחד. רגע של כאב שצפינו בו, חווינו אותו על בשרנו,
או של הקרובים, או של היקירים לנו. ועם אותה תחושה, אנחנו גם אליה נותנים להכרה מקום של כבוד ונשימה. אנחנו נאפשר כרגע לנשימה ללכת למקום, אפשר לומר הכאב, מקום העצב, ונרשה לעצמנו להיות איתו כמה רגעים. יכול להיות שנחווה כאב פיזי או תחושתי. יכול להיות שנרגיש רק את הרגש שכרוך בכאב הזה. או אולי תעלה לנו תמונה ואנחנו נושמים וגם להם אנחנו נותנים מקום לתחושה, לרגש ולתמונה שעולה. אפשר גם להניח יד על המקום של הכאב ולהגיד לו, אנחנו כאן איתך. ולאט לאט גם נזמין את עצמנו לחזור אל המקום הראשון שבו התחלנו. יותר תחושה של הקלה. שמדי פעם איזה קרן שמש נכנסת לתוך עולמנו. גם עם השמיים אפורים אנחנו יכולים לחוש בימים מסוימים איזה קרן אור של תקווה. ולשם אנחנו כרגע מכוונות את הנשימה. יכול להיות שזה מדובר ברגע יומיומי ופשוט. יכול להיות שנוכחות של אדם אהוב שמאירה את חיינו, או תחושת שליחות שאנחנו ניזונים ממנה בתקופה האחרונה, שגורמת לנו לקצת יותר התרחבות והזדקפות, קצת יותר נשימה. בואו ניתן מקום והכרה גם למקום הזה. איך הוא מרגיש בגוף? מה הדימוי שעולה? ואיזו תחושה ורגש מלווים אותנו ברגעים היותר טובים של היום. וגם שם אפשר להניח יד ולחוש את מרחב הנשימה. כרגע אני מזמינה אותנו לעבור בעדינות, להזמין את הנשימה בין המקום הכאוב למקום הרחב והנושם, למקום של קרן האור, כמו שמינייה שעוברת מלמעלה למטה או מימין לשמאל או ממקום אחד בגוף אל משנהו. לאט לאט בשביל ליצור את החיבור שבין שני העולמות שלא תמיד מצליחים להתקיים יחד. התרחבות והתכווצות. התרחבות והתכווצות. אני מזמינה אתכם להמשיך את המדיטציה הזאת מספר דקות בזמנכם החופשי, בקצב שלכם, ולנוע ממקום של רוך, ממקום של חמלה למקום של כאב, חוזר חלילה, עד שנוכל באמת להרגיש שאנחנו אחד, כל מה שיש. אני מאחלת לנו ימים טובים, בשורות טובות לכולם, ושנוכל גם לחגוג, שיהיה גם חג שמח, חג עצמאות שמח.